מלך על חייו. שחר הפציע ועלה. נתיב האור נגלה. האם היה תמיד נמצא או שפתאום יצא? מה קדם? למה קדם? החושך והאור. מה גלוי? מה נעלם? איזה רז נושא עולם? למה זר ונעלם? איזה רז נושא אדם, מלך על חייו, משימה כה עצומה ניצבת בפניו. אל המסע יוצא תינוק, המטרה תיקון, מובטח לו שיפגוש מסע, מוטב יברור כיוון, כי אם יחמיץ את התכלית, יהיה ניתוק מוחלט. יש זמן, 70-80 שנה, מוטב יתחיל מיד. העיקר לברור כיוון, להתבונן היטב. ניתן לך ארגז כלים, יש מוח ויש לב. יש קשב, התבוננות, דיבור, עוד כהנה חלקים. מיד נבנה לך סיפור, נקרא סיפור חיים. תינוק מגיע לעולם בתרמילו הריק. הותר אחר מילוי ראוי שלא להתנתק. תרם לדתו אומרים לו, זכור, בתוכך תמון האור. אל תאמין לחשיכה, כי בו תבוא השכחה. מעבר לקולות בחוץ, מעבר לצלילים, שוכן בך כל הנשמה, קורא ממעמקים. עברי גופך הם חלקיך הנגלים, ובעיקר מבצעים את תפקידיך הרגילים. הרוח הנושבת מבשרת תענוג, שלא קשור לתפקידי הגוף שסופו לפוג. כשהאיברים בריאים בחוץ וגם בפנים, בעורכיך ונימיך בעירות חיים, הסוד והתכלית מתבארים מתבהרים. איש נכנס לכאן עכשיו, אתה חוגג עם חברים. כעס אז זורקות עיניו, צועק ואתכם מאשים. כמעט מחזיר לו ועוצר. שומע קול אומר. לב לב, שים לב, כאן מוח מדבר. אל תתערבב, אל תיפגע ואל תעלב. לא עליך כועס האיש, למרות שכך אתה מרגיש. הרי אם לא היית כאן עכשיו, היה אותו המצב. לב לב היה זהיר, חזור פנימה אליך לציר. לב בינתי אינו נמהר, ולב בינתי נזכר ונשמר. הכעס לא קשור אליי, יש כאן איש בצרה. אני נעלב כי חווה זאת כלפיי, מזווית המבט הצרה. לב לב, שים לב, יש כאן איש כואב, בתוך ליבו רחוק עכשיו, על כן צועק בקול, אינו שומע פעימותיו, אולי מישהו לשמוע יכול? והלב מעומק ליבו מסתכל ורואה איש סובל, אזי מתעורר לנתינתו, מתעוררת מנגינתו. כשהלב מחום ליבו מסתכל, הוא חומל, הוא חומל. מהרובד הפנימי הזה של מהות, אתה מבדיל בין נדמה למציאות. מוח עוזר ללב לברר מה שקרה. ברגע שאתה מתקרב, רואה איש זועק לעזרה. לא בהכרח מיד מחבק, אך מרגיש באמת קרוב. זה אותו האיש הצועק שחושף בתוכך את הטוב. לב לב, אל תתבלבל, על חבריך תסתכל. כל אחד פוגש את האיש על פי מה שחושב ומה שמרגיש. מה שרואים במבט ראשון מערבב מציאות עם דמיון. השכבה החיצונית תמיד מסתירה. היא נקודת המבט הרחוקה, הצרה. היא יוצרת דחייה וריחוק, אשליה של פירוד וניתוק. בעוד שבאמת האחת היחידה, הכל בחיבור ואין הפרדה.
צריך להתבונן עמוק מאוד על האמת להתייגע ואותה לגלות. אמת מארץ תצמח, מהעבודה הארצית תגדל ותפרח. לחשוב מחשבה חמה, להוריד שמיים אל לב האדמה. איזה רז נושא עולם, למה זר ונעלם? איזה רז נושא אדם, מלך על חייו, משימה כה עצומה ניצבת לפניו. סוף מעשה במחשבה תחילה, ממנה מוזן הלב. המחשבה קובעת לטיב הפעולה, וההסכמה לפעולה היא בלב. מעבר לקולות בחוץ, מעבר לצלילים, שוכן בך כל הנשמה, קורא ממעמקים.